ספר לי את הסיפור. עברתי קנדילמות, 6 ניתוחים שהרופאים הרימו ידיים, הפנו אותי מפה לאוזן לאורן זריף, וכששאלתי את הרופאים הם צחקו, אמרו אנחנו לא יכולנו לעזור לך, אורן זריף לא יוכל גם לעזור לך. ואמרתי בכל זאת אני אבוא, מה יש לי להפסיד. באתי, ביום הראשון באמת כאילו הייתי קצת עמום, הייתי בדיוק 5 דקות איתו בחדר, הוא אמר לי לך הביתה, תבוא עוד שבוע. באתי אחרי שבוע, התחלתי להרגיש שינויים, הזמינו לי חיסון מחוץ לארץ, אורן מטופם מטפל בי כבר 2.5 שבועות, והיום ביטלו, אני בא מתל השומר, ביטלו את זה, את החיסון, כי זה נעלם, שורו עוד כמה יקדות, אבל אני אוכל, אני שותה, עליתי במשקל 7 קילו, הרופאים עמומים, ביקשו ממני את הספרים של אורן, וקיבלתי, והוא אורן קיבל מכתב, מתל השומר, מהשתלות מוח עצם. מה כתוב במכתב, תקריא לי? לידי אורן, שריף, אורן שלום, יוסי בן אברהם נבדק היום בכירוגית, מטופל בו. נדהמו הרופאים לדבריו לראות כאילו שכמעט ואין כלום נגד של הקנדילמות. מה שהם לא הצליחו להשיג. תודה. עם 6 ניתוחים עוד שהוא עבר. תודה. ויזהר ארדן, השתלות מוח עצם. סיפור מדהים, ואני מבקש ממך גם את האישור להשתמש בחומר שצילמתי כרגע לכל מקום שימצא לנכון, ברשותך, עם התמונה, בסדר? בכיף. תודה.